אני רוצה שתרחיב ותחדד, תיתן את נקודת מבט שלך, התפיסה שלך, אנשים שהם חיים לפי סימנים. מה זה לפי סימנים? לא דברים קטנים, אנשים דברים משמעות. הם ממש חיים לפי זה, הם הולכים נגיד לאירוע מסוים, בדרך קרה מונית, הנהג מונית קרה לו משהו, אחרי כן מישהו כבר לא משהו יאסוף אותם, גם כן קרה לו משהו. מתפקשש לגמרי. והם מבינים את זה כסימן מהמציאות שנותנת להם... הם לא צריכים נגיד ללכת לשם. כן, או תצור, לא מתאים, שער בבית, או תעשה משהו אחר. אין להם רוצה לעשות משהו, ורואה שזה לא מצליח, לומר, או, איזה סימן שאני לא צריך לעשות. אנשים חיים לפי הסימנים האלה ברמה, לא מדבר בתאים הקטנים, שזה באמת אולי טיפשי, אבל בדברים מהותיים. והם רואים אותך זה שאכן לא הייתה סיבה... יש פה הרבה תשובות. יש פה הרבה תשובות. קודם כל, נגיד שבן אדם רוצה לעשות משהו, אז הוא מתחיל לעשות אותו וראה שהוא לא מצליח. אז הוא אומר, או, זה סימן שאני לא צריך לעשות את זה. אולי הפוך. אולי זה אתה צריך לעשות אותו, ורק נותנים לך מכשול לבדוק אם אתה תהיה מספיק חכם להבין שאתה צריך או לא. לדוגמה, בן אדם, נגיד רעב, הולך למקרר, רואה אין אוכל, הוא אומר, או, זה סימן שאני לא צריך לאכול. הוא אומר, לא, זה סימן שאני עכשיו צריך ללכת למכולת לקנות אוכל. זאת אומרת, הוא לא מפרש את הקושי שלו להשיג את המטרה כסימן לכך שלא צריך להשיג את המטרה. הוא לא אומר, טוב, אם לא מצאתי אוכל במקרר, אז אני לא צריך לאכול. זה סימן מהיקום שלא צריך לאכול. הוא אומר, לא, זה סימן שצריך להתאמץ להשיג את המטרה. זאת אומרת, שאם אתה מתחיל לעשות משהו, אתה רואה שזה לא מצליח לך, מי אמר שזה סימן שאתה צריך להפסיק אותו? אולי זה סימן שאתה צריך להתאמץ עוד יותר. מי החליט שזה סימן ככה? אולי זה בכלל סימן הפוך. זה קודם כל כעיקרון. זה הובן הנושא, זה הובן הנקודה. זאת אומרת, בכל פעם שבן אדם מוצא סימן שהוא צריך לעשות משהו, אולי זה סימן הפוך בכלל. עכשיו, לפעמים זה גם קורה הפוך. בן אדם לדוגמה, נגיד, ניגש למקרר, אז הוא רואה שם מלא עוגות. אז מה זה אומר? זה סימן שאתה צריך להתחיל לזלול עוגות? לא. זאת אומרת, יכול להיות שעכשיו אתה אדרבה, למרות שקל לך לעשות את זה, אתה צריך להתגבר על זה. מה שאני בא להגיד, שלפעמים בן אדם רוצה לעשות משהו, אז זה מצליח לו, ואומר, או, זה סימן שזה טוב, אולי לא, אולי זה סימן שזה רע. שבן אדם נגיד נמצא בתהום, מדרדר, אז הוא אומר, או, זה סימן שאני צריך ליפול, שאני צריך להמשיך בתהום. לא, אולי בכלל אתה צריך להתנגד, אולי בכלל אתה צריך לברוח. זאת אומרת, שכאשר בן אדם מצליח לעשות משהו, והוא חושב שזה סימן שהוא צריך להמשיך את זה, יכול להיות הפוך, אולי זה סימן שאתה הולך להידרדר, כי גם בהידרדרות, לפני שאתה נופל, זה גם כן צניחה חופשית אל הגיהנום, גם בדרך לגיהנום, שאתה צונח למטה, אתה גם אומר, או, הנה, אני עכשיו בדרך לגן עדן. אתה אפילו חווה את הרוח בדרך, אפילו יש לך עברור, ואתה לא קולט שבסוף אתה בדרך לגיהנום, ולעומת זאת, אם גן עדן זה למעלה, אתה מטפס, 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 אתה אומר, רגע, קשה, אולי זה סימן שאני לא צריך להגיע לשם. כן, לא, אולי זה מה שאתה צריך להתאמץ. אתה בנפילה, אם אתה נופל, אם אתה לא יכול לעצור את זה, אתה לא יכול לעצור את זה. אבל השאלה מלכתחילה היא בן אדם שחושב שיש לו בחירה, הוא אומר, רגע אחד, אני יש לי סימן, מה אני צריך לעשות? להתייחס לסימן הזה ככה או להתייחס לסימן הזה אחרת? ואני, מה שאני אומר לאדם, זה שתבין שהחוכמולוגיות שלך עם הסימנים היא לא באמת מוחלטת, כי כל דבר שלא תביא, אולי בכלל אתה צריך לעשות הפוך, אולי בכלל זה סימן שאתה צריך להתגבר, אולי זה סימן שאתה צריך להתגבר הפוך, כאילו, לכל החמה. אם אתה חושב שאתה צריך, אולי זה רק ניסיון, כי במציאות זה לא רק סימנים מה צריך, זה גם ניסיונות. גם לבדוק, לנסות אותך, לראות אולי תתגבר, אם יהיה לך שכל, זה דבר ראשון. דבר שני, לגבי העניין של הסימנים, יש פה עוד איזה עניין. העניין הזה נובע מהטיפשות של האדם, שהוא חושב שהוא צריך להגיע לאיזה נקודה. הוא בטוח שהוא צריך להגיע לאיזה מקום, אז הוא אומר, יש לי סימן, מה אני צריך לעשות? אבל אם המציאות הייתה כל כך אוהבת אותך, ורוצה שתגיע לשם, הייתה מביאה אותך לשם, היא לא הייתה צריכה להביא לך את הסימנים. הרי מבחינת המציאות, לעבור, בואו נגיד לדוגמה שכל אחד נגיד ידמיין איך המציאות תהיה בעוד שנה. כן, אבל המציאות היא זו שמביאה לבן אדם את הסימנים, ויש הרבה אנשים שהם גם כתבו ספרים, זה לא העניין שהם כתבו ספרים, פשוט, הם קיבלו מסר לנסוע למקום מסוים לאיזה כנסייה, הגיעו לכנסייה, פגשו שם מישהו שקידם אותם במשהו שהם אוהבים. ובסוף הכל היה רע. מי אמר שזה סימן טוב? אולי יש סימן רע. שהם נהנו בחיים שלהם עם הסימנים. אבל הפוך, אבל אני שמעתי על אחד שחלם חלום שהוא צריך לנסוע לאיזה עיר, ושאם הוא יישא לאותה עיר, הוא יזכה בלוטו. ואז הוא אמר, עכשיו זה ניסיון, אם אני אשא לשם או לא. במקום לפרש, הוא צריך לנסוע, הוא פרש, לא, אני לא צריך לנסוע. ואז הוא נשאר בעיר שלו, מילא לוטו וזכה בעיר שלו.
זאת אומרת, מי החליט? זה הוא במקרה נסע והצליח. על כל אחד שהקשיב לסימנים והצליח, יש סיפור על אחד אחר שהקשיב לסימנים ולא הצליח. ויש סיפור על אחד אחר שלא הקשיב לסימנים והצליח. זה לא מוחלט. אין בזה מדע מדויק. כל שכן שאף אחד לא מגיע לתכלית הסופית. בוא נניח שהקשבת לכל הסימנים. ותקשיב לכל הסימנים, ובסוף תגיע. לאיפה תגיע? לאיפה אתה מגיע בסוף? זה לא עניין של להגיע לאיזשהו מקום, זה עניין שהדרך נעימה יותר, זורמת יותר. סתם, כי אתה טיפש, כי אתה מייחס משמעות, אתה אומר, כנראה שיש לי איזו מטרה. נעימה יותר, אולי קשה יותר. אתה לא מתקדם לשום מקום, אז לאיפה, איך יכולה להיות דרך נעימה יותר? עכשיו, העניין הוא שהבן אדם חושב שהוא צריך להגיע לאיזה מקום, אז הוא אומר, יש לי סימן שאני צריך להגיע לשם. הטיפשות שלך חושבת שזה סימן. מצד האמת, הסיבה שהדבר הזה קרה, זה כדי שתהנה מהדבר עצמו. זאת אומרת, אם נגיד רצית לצאת לאירוע ופתאום נפלת ושברת את הרגל, המטרה היא שתהנה מעצם זה ששברת את הרגל, בלי קשר לאיפה, מה זה עכשיו, נכון. אם תלך, יכול להיות שאתה צריך ללכת לאירוע למרות שהרגל שבורה, יכול להיות שלא, מה זה קשור? זה גם ליהנות מהדבר עצמו, לדוגמה, לא זוכרת את הקוראים לבן אדם, זה הוא רצה מאוד איזה משהו, להצליח ב... כי הוא אהב את זה, לא בגלל שצריך או משהו כזה. ואז בעצם הוא, איכשהו החליט שהוא רוצה להיות X או Z, אז פתאום הוא קיבל בן אדם שפנה אליו באותו נושא. היה אחד שמאוד רצה להתאבד ובדיוק הוא הלך למטבח וראה סכין. מה זה אומר? שסימן מקום שהוא צריך לרצוח את עצמו? אין לזה משמעות. אין לזה משמעות. הוא אומר, הנה, מצאתי סימן, עכשיו צריך... אין לזה משמעות. מי אמר שזה טוב? זה שהוא רצה והוא מצא את זה. בן אדם רצה, לא יודע מה, רצה כל לפגוע בעצמו, פתאום הוא מצא, הנה, מצאתי... מה, מי החליט? אין לזה משמעות. אין לזה שום משמעות. עכשיו, יש לזה מלא היבטים. היבט נוסף לדוגמה, התכליתיות. כשסיפרתי לך מה קרה לי, נגיד, עם השיטוט הזה, אז אמרת לי שזה סימן. הקטע שהאדם, השאלה איך האדם חווה את המציאות. כי אם בן אדם חווה את המציאות שהכל טוב לו תמיד, אז אין לו שום שאלה בכלל. אז במילה הוא לא שואל. בעצם שאתה מספר שקרה לך משהו, אתה בעצם חווה את זה כמשהו משמעותי, אחרת לא היית מספר. אתה לא מספר, אתה יודע, היום ישבתי בחדר ואף גרגיר אבק. לא, אתה סיפרת סיפור. סיפרתי לך את זה בצחוקיה, כאילו... בסדר, אבל אתה ייחסת לזה משמעות יותר מאשר לגרגיר אבק. זאת אומרת, אתה עצמך. אם מבחינתך זה כמו גרגיר אבק, אין שאלה מה הגרגיר אבק הזה שאף באוויר מסמן לי לעשות. כלום, מסמן לך לא להזיז את הראש, לא לנשום אותו, מה הוא מסמן לך? נכון, זה משמעות. זה פסול שהם יחסים לזה משמעות? אז עכשיו נביא את זה מכיוון אחר. מצד האמת, שום דבר לא פסול. מה שפסול זה שבן אדם מזגזג. זאת אומרת, אם נגיד החלטת שאתה מתייחס לסימנים שקורים לך בחיים, אז מעכשיו תתייחס לכל דבר, לכל סימן. כל דבר שקורה לדך, כל משפט שאתה הולך במקולת ומישהו אומר משפט לדך, תשאל מה זה מרמז לי? מה זה אומר? תחפש את המשמעות של כל דבר. לא ייתכן שרק כשקורה איזה דבר גדול אתה אומר יש לזה משמעות, ושקורה דבר קטן אתה אומר אין לזה משמעות. מה זאת אומרת? זה שאתה טיפש ואתה לא מבין את המשמעות של הדבר הקטן, זה לא אומר שאין המשמעות. יש משמעות גם לגדול וגם לקטן. או שיש משמעות לכל דבר, או שאין משמעות לשום דבר. אי אפשר להגיד לחלק מהדברים יש, לחלק אין. לא הגיוני. למה לא הגיוני? כי אם יש מישהו אחד שעשה את הכל, אז כל מה שהוא עושה זה עם משמעות. ואם אף אחד לא עושה שום דבר, אז לשום דבר אין משמעות. טוב, אם בן אדם אומר, אני מתייחס לסימנים, טוב מאוד. אבל כל דבר זה סימן. כל דבר אתה צריך להתייחס אליו כאלה סימן. ואם בן אדם יעשה את זה מספיק פעמים, בסופו של דבר הוא יבין את האמת שאין לזה שום משמעות. כשאני אומר שאין לזה שום משמעות, הכוונה היא שזה המשמעות. נראית, כשקורה לך משהו... תסביר. כשאני אומר שבן אדם, אם בן אדם יחפש, בן אדם נגיד בא, אומר... מה צריך לעשות? לחפש משמעות של כל דבר או לא לחפש? אני אומר לו, מה שבא לך תעשה? בא לך לחפש, חפש, בא לך לא לחפש, אל תחפש. אבל, עד הסוף, אם מספיק פעמים תחפש משמעות, כל דבר שקורה לך תשאל מה המשמעות, בסוף תראה שאין שום משמעות לשום דבר. אם כל מה שקורה לך מעכשיו תגיד אין לזה שום משמעות, בסוף תראה שיש משמעות לכל דבר. מה זאת אומרת? כי כשאני אומר שאם בן אדם נגיד יחפש את המשמעות של הדברים שקורים לו, מה הסימנים, מה זה מרמז, מה אמרתי? אמרתי, אין בעיה שאתה מחפש את המשמעות של זה, אבל תחפש את המשמעות של כל דבר. כל דבר שקורה לך, לדוגמה, חייגת נגיד בטלפון ופתאום שמעת צליל אחר, מה המשמעות של זה?
עשית משהו, פתאום איבדת ריכוז. מה המשמעות של האיבוד ריכוז? רצית לקשור את השרוך של הנעל, פתאום השרוך לא נקשר לך. מה המשמעות של זה? מה זה מרמז לך? כל דבר יש לו משמעות. למה? זאת אומרת, אם אדם, נגיד, דוגמה, נגיד, התלבט אם לצאת לעשות ריצה או לא. אז הוא בא מחפש את הנעלי ספורט, הוא לא מוצא אותו. הוא אומר, זה משמעות שאני לא צריך לעשות עכשיו ריצה. אוקיי, ובוא נניח לדוגמה שמצאת את הנעלי ספורט, ועכשיו אתה בא להכניס את הרגל ואתה לא, נגיד, לא בא לך בקלות. בוא נגיד, פתאום אתה באת לצאת מהבית ופתאום הרגל שלך טיפה התעקמה בזווית. גם לזה יש משמעות. אם יש משמעות לזה שלא מצאת את הנעליים, או נגיד בן אדם מתלבט אם לצאת לעשות ריצה או לא, והוא מסתכל ופתאום רואה נעלי ספורט, הוא אומר, זה סימן שאני צריך לצאת. לא, אז אין בעיה שתייחס לזה משמעות, אבל אז תייחס לכל דבר משמעות. עכשיו, לכל דבר פירושו, לכל דבר, אפילו ברמת מחשבה. מחשבה ורגש. כל דבר שאתה מרגיש תייחס לו משמעות. נגיד אתה עושה איזה משהו ואתה פתאום מרגיש משהו, למה אני מרגיש את זה? מה המשמעות? מישהו מדבר איתך ואתה פתאום מרגיש משהו, למה אני מרגיש את זה? מה המשמעות של זה? תתחיל להתייחס לדברים הכי דקים. גם ברמת מחשבות. אתה קורא איזה ספר, פתאום קופץ אתך מחשבה, רגע, למה מחשבה זו קופצה לי? מה היא מרמזת? אל תגיד, זה סתם מחשבה. לא, מה הסיבה? מה המשמעות שלה? כל דבר יש לו משמעות. עכשיו, אם אתה תעשה את זה מספיק פעמים, בסופו של דבר אתה תראה שאין שום משמעות לשום דבר. מה זאת אומרת? כי בסופו של דבר אתה תראה שאין שום משמעות בכלל לשום דבר פה, ואז אתה בעצם תבין שלכל דבר יש משמעות, כי כל דבר הוא המשמעות. ואני גם אבין, אתן את זה מאוד כיוון. אם בן אדם באמת יחפש את המשמעות של כל דבר, של כל מחשבה, של כל דיבור, של כל פעולה, של כל רגש, בסופו של דבר הוא יגיע למצב שהוא יחווה משמעות בכל דבר. מה זאת אומרת? אחת מההגדרות של העושר זה חיים עם משמעות. ואני אומר שבן אדם שיחפש את המשמעות בכל דבר, או שיחפש את האין משמעות, לא משנה, שיבחר כל צד וילך לקצה, בסופו של דבר הוא יחווה משמעות בכל דבר. מה זאת אומרת? שכל דבר יהיה בעל משמעות עבורו. גם אם הוא עכשיו ילך ברחוב והוא יחטוף מכות, הוא יהיה מאושר, כי הוא יחווה את זה כדבר משמעותי. יש פה דבר מאוד רציני שקרה לי. זה הסיבה שהעולם נברא, זה כדי שעכשיו אני אסבול. לדוגמה. אתה אמרת עכשיו, בן אדם שיחפש משמעות בכל דבר, אבל כל דבר עד הפיפס הכי קטן. עד הפיפס הכי קטן, הוא יגיע בסופו של דבר. אבל זה שאין שום משמעות לכל דבר, ויש משמעות לכל דבר. זה שני הפכים. כן, אמרת גם מי שלא יחפש משמעות לכל דבר, גם יגלה שיש משמעות לכל דבר. נכון, אז מה השאלה? תסביר. מה השאלה? כי אמרתי שני דברים הפוכים. אתה אמרת שני דברים, אני אולי לא עקבתי נכון. אמרת גם מי שיחפש משמעות וכל דבר יגיע להבנה שיש משמעות, לא שאין משמעות. לא, אני תמיד אומר, אמרת גם וגם. אני תמיד שאני אומר, אני תמיד רגיל להגיד את ההפך. אני אומר, אם תחפש תראה שאין, אם תאין תראה שיש. ואחר כך אני גם אומר שיש ואין בכלל אחד. זה הרעיון. עכשיו, למה מי שיחפש משמעות לכל דבר תראה שאין שום משמעות לשום דבר? כי בוא נניח שלכל דבר יש משמעות. מה זה נקרא משמעות? משמעות פירושו שהדבר מוביל אותי לאיפשהו. מה המשמעות של הדבר? כי הוא משרת איזה מטרה, אוקיי? אבל ברגע שאתה אומר על דבר שהוא משרת מטרה, אתה בעצם אומר שאין לו משמעות. מצד אחד אמרת שיש לו משמעות, אמרת, תדע לך שלכל דבר יש משמעות. כל דבר הוא לטובה, כל דבר הוא למען תכלית, כל דבר הוא למען מטרה. אבל ברגע שאתה אומר שיש דבר אחד בעולם, כל שכן כשאתה אומר שכל דבר בעולם הוא משרת איזה מטרה, אתה בעצם אמרת שהוא עצמו לא מספיק משמעותי. כי הוא משרת משהו יותר משמעותי ממנו. אם לדוגמה בן אדם נגיד רצה לצאת מהבית ופתאום נשברה לו הרגל, והוא חושב שזה בשביל שהוא לא ילך לאירוע, אז הוא אומר, יש משמעות לזה שנשברה לי הרגל. מה המשמעות? כדי שאני לא אלך לאירוע. זאת אומרת שהוא מצד אחד אמר שיש משמעות לזה שנשברה לו הרגל, אבל מצד שני הוא אמר שאין לזה מספיק משמעות. כי הוא אומר, זה לא מספיק משמעותי. זה שהרגל נשברה בפני עצמה, זה לא מספיק משמעותי. המשמעות של הדבר נובע מדבר אחר שהוא יותר משמעותי. זאת אומרת שהוא בעצם הפחית
את כוח המשמעות של הדבר עצמו. עכשיו, ואז מה המשמעות? עכשיו, זה הרעיון. עכשיו, ומשמעות מוחלטת, פירושו שיש משמעות למה הדבר הזה עצמו קרה. הרגל שלך נשברה, יש סיבה למה נשברה כדי שתישבר. אתה אמור לחוות משמעות, את שיא המשמעות, את